אין עוד רצח עם הדומה למה שחווה העם היהודי, במסגרתו ניסה לממש הצורר הנאצי את הכתוב במגילת אסתר במשימת אמן, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים באופן שיטתי וטכני עד להחריד. אולם אין בכך להוריד או להקל את המסע מכתפינו, כיהודים בפרט וכבני אדם בכלל, להתקומם כנגד מעשים אלו, לצאת לסיוע ולא להתאפס כעומדים מן הצד.